אז מה קורה חמוסים? כאן גו גיימינג. אנחנו בעוד סרטון של סמאשי רוד. אני פה עם תמיר, והיום אנחנו נעשה פתיחת תיבות. כמו שאתם רואים, אנחנו חסכנו ל-1000, ושיטה מסתורית ומעניינת. אם נקבל 5 לייקים, 10 לייקים, נראה גם את השיטה. היא שיטה מאוד קלה. את $1,000 האלה השגנו ב3 דקות אולי? לא 5. משהו כזה. אז כן, אז עכשיו אנחנו נתחיל. מה אתה 5 לך. תור? כן, תתחיל. הצגתי עוד אגדים, יאללה השיג לי עוד 2 אגדים אתמול. עם השיטה הזאת. ואפיק וויפון. נחמד. אלקטריגן. היה לך את זה? כן. מה? יש מלא רובים. אוקיי. ויו, קומון קולור. זה גרוע. לא. ליף גרין. זה נוראי. ירוק עלה. זה כמו הוורוד אפרסק האלה. קומון קומון קולור. זה נפוץ. דארק גריי. יאללה, תסביר להם. קומון, אם אותו דבר, קולור כן, זה... תסביר להם. אני חיפשתי קצת וגיליתי שקולור זה כמו קומון. וויפון זה כמו אפיק. הנה, זה מה שיוצא לו זה כמו רר, וכוכב זה כמו לג'נדרי. ספורט קאר. לא תורך. לא תורי? כן, תורך. אז יצא לי במה עם כוכב אגדי, שזה נדיר, לא סתם נדיר, חרא בררה. סטראוברי, אתם רואים? מעצבן. אדום תוצדה. יו! קומון יוסייקל. סייקל ו... הכי קטן השיג לי דיג פעם ראשונה. אתה זוכר? לא. יש לך זיכרון טווח קצר מה? וויפון! קומון וויפון. יש לי את זה, זה די גרוע, אבל שיהיה. יש לי רובים האגדים, אז מה אכפת לי מזה? יו! לא! ריי, יוסייקל. אני אוכל ממתקים. רותם, אתה... אנחנו באמצע סרטון. תורך או תורי? תורך, אתה עושה את האחרון. טופים, מחיאות כפיים. ייי! יוסייקל. קלאסיקה. קלאסיקל קאר. זה חדש. זה הבטחה נוראי. אז זה היה הסרטון של היום. יאללה ביי.